השם גיברלטר, או מצד האבי, המוצא שלנו זה באמת מספרד. בזמן אינקוויזיציה הגיעה לליטא, ושם נשאר משפחה. איך קראו לאבא? שגה פייבל, אמא פרומה, האח הגדול אבן יוסף, דוף, רפאל, ואני יצחק החנן. הבית בפשטות ביותר, לא, אבל צדקה, רוחב הלב. צדקה זה היה... הכל פתוח. אמא, זה הייתה צדקת כזאת. זה כולו טוב. זה נשמה כזאת. אי אפשר את הטוב שלה, את הלב. לפחות בערב שבת, את הולכת, חוץ מהצדקה של ריקה, עם שתי סלים גדולים, מכלילים, יעזרו לה לחלק מסכנים, בשר ודגים לשבת. זה לידה. זה החינוך הזה שם, כל החיים.